בימים שעדיין לא התפרסם טיבו של הבעל שם טוב הקדוש, והוא היה בבחינת נסתר, עדיין לא ידעו מי זה הבעל שם טוב הקדוש, הוא היה משמש במלאכת הקודש, הוא היה מלמד והיה גם שוחט ובודק, באותם ימים בתחילת התקרבותם של רבי יצחק מייזלוביץ' ואח שלו רבי מאיר, שהתעלה אחר כך להיות הרב של גליל אוסטרה, בימי הבחרות שלהם הם היו לומדים בבית המדרש עם אבא שלהם רבי צבי, הרב מייזלוביץ', והנה באחד הימים, פתאום הם קיבלו תשוקה בוערת, בלתי מוסברת, געגועים פנימיים, לנסוע לבעל שם טוב הקדוש, בכפר קייש טליביש. הוא רצו לנסוע. גם הם הבחורים בעצמם לא יודעים למה. קיבלו חשק לנסוע, לא יודעים למה. עדיין לא התפרסם שמו בכל העולם של הבעל שם טוב. אבל איזה כוח מושך מסתורי דחף אותם שיסוע. עכשיו הם ידעו, היה באותה תקופה את המתנגדים, היו את החסידים ואת המתנגדים. אז הם ידעו, אם נגיד לאבא שלנו, בשום פנים ואופן לא יסכים לנסיעה הזאת. מה חסר להם כאן? זה עיר של סופרים וחכמים, יש לכם פה בתי מדרש, יש לכם ספרים חדשים, ישנים, בשביל מה תיסעו? לא צריך לנסוע. והם דיברו ביניהם שהם התגנבו מהבית, יברחו בשקט, בשקט ילכו לשם, יברחו לקיש ליביץ'. הבורחים הצעירים הצליחו לברוח ולהגיע למחוז חפצם לבית של הבעל שם טוב. ולא אמרו כלום לאבא שלהם, אז הם בעצם נעלמו לשבועיים. עכשיו תחשבו, ילדים נעלמים לשבועיים, וואו, חשבו, קרה משהו, מישהו חטף אותם, אז שבועיים כולם מחפשים. דורשים וחוקרים, לא יודעים מה קרה איתם. אחרי שבועיים, איזה עובר אורח שעבר במקום הזה, שהוא ראה את הצעירים שם, אז הוא כבר הודיע להם. הוא כבר הודיע לרב, רבנו, מה אתה מחפש לילדים שלך? הם נמצאים שם אצל הבעל שם טוב, בקייש לוויץ, שאין לך מה לחפש אותם, הם שם. הרב שלח שליח מיוחד, וכשהרב, אבא שלהם, אמר להם, אתם חייבים לבוא לפה, הם היו חייבים להגיע בכיבוד אביהם, הם אמרו לפני זה לא נגיד, כי אם הוא יגיד לנו נהיה חייבים להישאר, עכשיו שהוא יודע איפה אנחנו, הוא ציווה אותנו להגיע, צריכים להגיע. כמובן כל בני העיר השתדלו לעזור ולמצוא את הבורחים, וכולם השתתפו בצער של האבא, וכשהם חזרו הייתה שמחה גדולה, אז הוא שאל אותם, מה זה, למה ברחתם מפה? איפה הלכתם? אבל הם לא גילו, אחרי זמן ביקש הרב, למה ברחתם? אמרו לו, הלכנו לראות את הבעל שם טוב. אמר להם, בשביל זה ברחתם ועזבתם פה, אז בבקשה מכם תספרו לי על הבעל שם טוב. ביקש מהם תספרו לי על הבעל שם טוב. והנה כל מה שלמדו עם הבעל שם טוב, הם לא רצו לגלות כל ימיהם לשום איש. רק שיפציר בהם אבא שלהם, אז הם היו חייבים להגיד, אז הם נענו ואמרו, אין באפשרותנו לצייר לפניך טיבו, אם אתה לא היית, אתה לא תבין מה נדבר איתך. אם אתה לא היית וראית וחשת את הבעל שם טוב, אתה לא תבין. אבל זאת תאמין לנו, נגיד לך משפט אחד, הוא חכם מכל הבריות, והיראת שמיים שלו היא אדירה מכל האנשים שאנחנו מכירים בעולם. אין יותר ירא שמיים ממנו, אין יותר חכם ממנו. אחרי זמן עבר, והתפרסם שמו של הבעל שם טוב, כבר כולם הכירו אותו. והאחים רבי מאיר מאוסטרה, מחבר ספר מאיר נתיבים, ורבי יצחק דוב, שני האחים האלה, הם היו נוסעים כבר, אחרי שכולם הכירו את הבעל שם טוב, אז היו נוסעים כפעם, בפעם לבעל שם טוב הקדוש. פעם נסע רבי יצחק דוב מייזלוביץ' על ראש השנה לבית רבו, וגם הוא השתתף תמיד אחרי אמירת תורה של הבעל שם טוב, ויוצא עם החבריה לבית המיוחד שמחוץ לעיר, היה לו בית מיוחד לבעל שם טוב, ששם הוא היה הולך, ושם היו לומדים תורה בצורה מיוחדת. והוא היה אומר, כאן זה אוהל מועד לבני חלה קדישה. כאן במחתרת שמחוץ לעיר, היו לומדים תורות מיוחדות של הבעל שם טוב, היו שונים פנינים מיוחדים, וכאן פלפלו ועירו שיטת רבם, כאן במחתרת היה בית המדרש וזה עיר אנפין, זה היה המכון הראשון לתלמוד החסידות. שמה, החסידות משמה התפרצה החוצה. הדיבורים של הבעל שם טוב, תשימו לב, תמיד קצרים, אבל הקצר מכיל תורה שלמה. עולם שלם, הבעל שם טוב אומר משפט, כשאתה מנסה להבין מה הוא אומר, אתה יכול להוציא על זה ספרים. אידיאולוגיה ומחשבה רחבה שיכולים לבנות עליהם תורה תמימה משיבת נפש. כידוע, לבעל שם טוב היו לו שני חזנים משלו, ומהחבריה הוא בחר ברבי דוד פירקס, שליח ציבור לבעל שחרית, ורבי דוד ממיקליוב, הוא בחר אותו תמיד שיתפלל תפילת מוסף. והם היו מנגנים ומשמיעים נועם, אתם יודעים, היה כיף. לא היה תענוג רוחני לרבי יצחק דוב בימים הנוראים של התרוממות הנפש, של תפילת החסידים והצדיקים, ומעל הכל, לשמוע בסעודה של ראש השנה את התורה של הבעל שם טוב. נעילים שבירי דרקיע וצופה ומביט כל החדשות שהתאבו עם ירצה השם. הבעל שם טוב היה אומר להם בראש השנה דבר תורה, והיה אומר להם כבר מה יהיה בשנה הבאה, תוך כדי. אומר להם יהיה ככה וככה, יהיה מלחמה ככה, יהיה חרבות ברזל שנה הבאה. היה רואה בראש השנה כבר אומר להם הכל. כל החבריה היו יושבים ונהנים מזיו השכינה, ומצפים שבשנה זו כבר יתאמץ הבעל שם טוב שמרגיש ומצר בצרת עמו, אולי עכשיו הוא יצליח להביא את המשיח. רוצים להשפיע על הרב שלהם שידע מה שבליבם, געגועים לגאולת ישראל וביאת המשיח עוד בשנה הזאת.
וביום זה של ראש השנה, השקיף הבעל שם טוב לליבות של התלמידים שלו, שהתאמצו כל היום בתפילה על עריכות הגלות, ואיזה עצבות פתאום תקפה אותם, מה אנחנו פה בארצות הגולה יושבים ובוכים, אולי התפילה שלנו תעלה השמיים, ובעזרת השם אנחנו נגאל, כי הם בתוך הגולה, וידוע, רבותינו אמרו, כל הדר בחוץ הארץ דומה, כמי שאין לו אלוה, די, אנחנו רוצים כבר ארץ ישראל, פתח הבעל שם טוב ואמר, רבותינו אמרו, שימו לב, הנה לחידוש של הבעל שם טוב, כל הדר בארץ ישראל דומה כמי ש... כל הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה, וכל הדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. מה זה יכול להיות? אנחנו בחוץ לארץ, כאילו אין לנו אלוה, חס ושלום? ככה אמר להם הבעל שם טוב, שאל אותם, אמר להם, תדעו לכם, מי שהוא מתמיד בתורה ובעבודת השם כל היום, הוא נקרא דר בארץ ישראל. גם אם הוא גר בחול, הוא נקרא דר בארץ ישראל. ומי שנזדמן לו ביטול תורה ותפילה, הוא מבטל את התורה, הוא מבטל את התפילה, אז הוא במדרגה של דר בחוץ לארץ, ודומה כמי שאין לו. ככה הסביר את הממרה הזאת הבעל שם טוב. הדיבורים של הבעל שם טוב העירו את התלמידים, והוסר מעליהם הרפילי עצבות, חושבים הם שבטח ראה רבנו שהתכוונו בתפילתם, וזכו להיות בבחינת דר בארץ ישראל, הם אומרים, תראו מה זה, הבעל שם טוב ראה, הוא ראה את המחשבות שלנו, בגלל זה כנראה הוא נתן דווקא את הדבר תורה הזה, אז הם היו בשמחה באותו רגע, מרים הבעל שם טוב את העיניים שלו, והוא מסתכל בפני החבריה ומצווה לחזן שלו, לרבי דוד ממקלאיוב, בעל מוסף אומר לו, תן עכשיו ניגון של ותן כבוד לעמך. תן כבוד לעמך, שאומרים בתפילת מוסף. ורבי דוד מתחיל לעשות איזה מעורל ככה, מסלסל בנעימה חסידית, תפילה, וכאשר מגיע לשמחה לארציך, שהוא מגיע למילים שמחה לארציך, הוא מרים את הקול שלו, ופתאום יוצא לו איזה ניגון חדש. ניגון חדש, מלא בשמחה, מלא בדיצה, דומה, כאילו אתה היית שומע את זה, כאילו אתה שומע את הלוויים בבית המקדש שרים עכשיו, משוררים בבית המקדש, וכל החבריה עונים אחריו עם תנועות של שירה וזמרה, עריכת נר לבן ישי משיחך במהרה בימינו, ככה משלימים את כל הסט, שונים וחוזרים, וחוזרים על המילים, עריכת נר לבן ישי משיחך במהרה בימינו, כל פעם מתרוממים בהתלהבות עצומה ושרים את התפילה הזאת, חוזרים וחוזרים וחוזרים, באותה שעה נראה כאילו הם נמצאים בבית המקדש, והם כמו הלוויים שמשוררים שירים בבית המקדש על גאולת ישראל ועל ביאת המשיח. ככה הרגישו התלמידים באותו זמן. והיה כאן נגן המנגן, רבי דוד וקהל החבריה בניגון החדש, נתרגש הבעל שם טוב, שמחה היא מכניסה לך רוממות, אז הבעל שם טוב יתרומם מעלה מעלה, הרי הנה השעה עכשיו מוכשרת להיכנס לתפילה הזאת של הרי עם קרן ישראל עמך, הרי ותן כבוד לעמך, וכאשר גמר רבי דוד הניגון החדש, דממה, כל המסובים, ביניהם צפויות לבעל שם טוב, לשמוע מה הוא אומר. ופתח הבעל שם טוב בדברי חסידות על הנושא של מה? וצדיק באמונתו יחיה. כולם טועים ואומרים איש באמונתו יחיה. אין דבר כזה. הפסוק הוא וצדיק באמונתו יחיה. מי שמאמין בהשגחה פרטית של השם יודע שכל מה שקורה, כל מה שקורה לו זה מת השם יתברך, והוא מלא חרדה ופחד מהשם. כי כל מה שקורה לי זה מת השם יתברך, גם הדברים הטובים וגם הדברים הפחות טובים. וכשהוא מתחרט, מיד מוחלין לו. למה? כי הוא מאמין וחוזר בו ומדבק מחשבה בהשם יתברך ולעתיד בימות המשיח, כשיעביר הקדוש ברוך הוא את רוח התומה מן הארץ, אז יתגלה ההשגחה של השם בפרטי פרטים. ולכן אשרי העם יודע תרועה, כשהעם לא סומכים על הגיבור, רק הם בעצמם יודעים תרועת המלחמה, אז מה יקרה? באור פניך יהלכו. שרי העם יודע תרועה, באור פניך יהלכון. בני החברה יושבים ושומעים, כל הגה שיוצא בקדושה וטהרה מפני הבעל שם טוב הקדוש, הם אמרו, כנראה הוא מדבר על הגאולה, אולי עכשיו את רצון, נפתחו שערי שמיים, מבחינת פיתחו לי פתח כפתחו של מחד, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של, אני אפתח לכם פתח כפתחו של עולם, יכול להיות שזה יום, שהיום הוא רעבה דרעבין, אולי הבעל שם טוב עכשיו הוא ידפוק, על השער של האחד של המשיח, ויגיד לו, די, הגיע הזמן, תבוא, עכשיו אנחנו רוצים. ולשם כך הוא קורא את העם לעזרה, שהוא גם הם יודע תרועה בעצמם, ואז יקרה שכולם ירצו, ואז בעזרת השם יגיע משיח. והבעל שם טוב מתלהב, ובכל חוצב להבות אש מכריז ומתפלל ברכת המזון, ותכף מתחיל דברי תורה על הנושא של מה? תקע בשופר גדול לחירותנו. והתלמידים בהלם אומרים, וואי, הוא מדבר על גאולה. נו, אולי סימנים של גאולה. הבעל שם טוב גומר את התורה שלו, קם מעל השולחן, ונכנס לחדר שלו להתבודד, מתוך מחשבות שהן קדושות ועמוקות מאוד. כל החבר'ה, כשהם רואים שהוא קם לחדר שלו, קמים יחדיו, בלי להפסיק, בלי לדבר מילה אחת. מיישרים דרכם שלובי זרוע, הולכים אחד עם השני, באחדות, מחזיקים זרוע אחד של השני, לבית המיוחד שלהם, מחוץ לעיר, ששם רגילים לעשות התוועדות, לשם, ולשנות את כל מה שהם היו רגילים, הבעל שם טוב אומר, הולכים לבית ההוא, ואז מתחילים
לפרוק את כל מה שהבעל שם טוב אומר. אז כל החבריה קדישה בראש, עם רבי זאב קיצס, רבי דוד פירקס, רבי דוד ממקליוב, רבי דוד לייקיס מבר, רבי מנחם מנדל מבר, רבי לייב מוכיח מפולנה, כל התלמידים הגדולים של הבעל שם טוב, רבי צבי סופר, רבי נחמן מהורדנקה, רבי נחמן מהורדנקה, זה אבא של רבי נחמן מברסלב, יוצאים לאוהל מועד שמחוץ לעיר במרכז ההתבודדות, רחוק, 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 כדי לשנות התורה של הבעל שם טוב. כולם יצאו תכף במחשבה אחת, כולם היו במחשבה אחת, שימו לב, יצאו, בלי להפסיק אפילו דיברו אחד, הם יצאו לאוהל מועד של החבריה קדישה שנמצא מחוץ לעיר. איזה רעיון מסתורי, מרזן דרזין היה מקיף את כל החבריה, כנראה שהיום מקוים הבטחת משיח, ככה הם חשבו. מתי את אמר? היום. מה זה היום? היום אם בקולו תשמעו, אמרו הבעל שם טוב דיבר, כנראה סימנים, וזה רמז הבעל שם טוב על טרעין פיטחין, שכבר נפתחו השערים, שהיום בראש השנה יבוא משיח, ולכן כנראה התלהב הבעל שם טוב הקדוש, והוא אמר, תקע בשופר גדול לחירותנו, ראש השנה, תקיעת שופר, שופר של משיח, רק תלמיד אחד, רבי יצחק דוב מייזלוביץ' לא יכול לעזוב את רבו, ובכל רגע הלב שלו מפעם, הנה משיח בא, אמר איך אני אעזוב אותו, תכף המשיח יגיע, ואני לא יהיה ליד הבעל שם טוב, כולם הלכו, הוא נשאר איתו, ואמונה גדולה בליבו, כי קרבה ישועתו לבוא בעוד רגע, מרגישו, כי ליבו אומר ומבשר לו על ביאת המשיח, ומדוע הוא אמר, כולם הלכו, אז אני אבשר להם, אם יגיע המשיח, אני אלך, אני ארוץ להם, והעניין קרוב מאוד להתגשם, לא יום ולא שעה, יש לחכות אפילו כמה רגעים, עוד רגע, והמשיח כבר יהיה בעיר, ובבית מדרש של הבעל שם טוב הוא יופיע, ולמה שלא אני יהיה הבן אדם שיגלה להם? למה לא? וממש ברוח אמונת שלא נותרה בו עוד נשמה, רץ מבית מדרשו של הבעל שם טוב, הוא ככה חושב, הוא עוד לא קיבל הודעה, אבל מרוב התרגשות, הוא רץ מבית המדרש לבית, לבית הוועד שמחוץ לעיר, הוא רץ במהירות דרך הרחובות, וכולם שואלים מה זה, מה קורה לו, מה הוא השתגע, הוא ככה רץ, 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 כולם שואלים, והוא לא עונה לאף אחד, הפה שלו סגור, אסור להפסיק אפילו בדיבור קרד, הוא צריך להתייחד עם החברים שלו, ולגלות להם שביחד הם יצאו לקדם בברכה את בני משיח. סוף כל סוף, רץ והגיע לבית המיוחד שמחוץ לעיר, ומצא את כולם מסובים על שולחנם, כולם יושבים ומתעמקים במחשבה שאף אחד לא מוציא מילה מהפה. כלום, ואין הגה, אין אומר, אין דברים, בלי תנועה, התעלות נשמות. שמע מינה, שגם, מה הוא אמר לעצמו? גם החבריה הרגישו בדבר ומצפים בחרדת קודש לביאת המשיח. כולנו חושבים אותו דבר, נו ברוך השם. אז הוא אמר, ובכן, גם אני צריך לשבת, ישב וידום כי נטל עליו, וגם אני יישב בשקט. ככה ישבו כולם שעה שלמה מתעמקים במחשבה הזאת, רק האוזן שלהם כאפרקסת לשמוע את הקול של השופר שמכריזים הנה משיח בא, ותכף כשאירו הכוכבים והתחיל הלילה השני של ראש השנה, יש לנו שני ימים בראש השנה, נפסק מכולם רעיון ביאת המשיח, מה הוא יבוא בלילה? כולם וקמו כולם, אמרו כנראה עדיין לא אכשר הדרה, כנראה שעדיין אנחנו לא רואים, עדיין לא הגיע השעה. לא היה מי שהתאמץ ביחד עם התלמידים של הבעל שם טוב לעודד תפילת רבם על ביאת הגואל, ועדיין מצלצל באוזנם ומפעם בליבם החרוז שבו גמר הבעל שם טוב את התורה שלו. הם החזיקו איש ביד אחיו והתחילו לרקוד, ובשמחה וחדווה רבה רקדו ריקוד של חסידים בניגוד חדש שהשמיע החזן רבי דוד ממקליוב, הוא מצא עוד ניגון, ובשיר הזה של עריכת נר לבן ישי דוד משיחך גמרו ושרו תקע בשופר גדול לחירותנו, ומאז עדיין מפעם בלב החסידים בתקווה שפעמי משיח התקרבו, ותקנו להוסיף בתפילות הקדיש ויקרב קץ משיחה. מאז אותו מעמד יוסיפו בקדיש להגיד ויקרב קץ משיחה, הם הרגישו ממש, הנה, המשיח מגיע. יהי רצון שאנחנו נזכה להרגיש את הרגשות האלה, יהי רצון שזכות הבעל שם טוב הקדוש יגן בעדנו, בעד כל ישראל אחרים.